אתה אדם, כתבה ריקי זקן. מה זה שווה להיות אופה, רופא או הכי יפה? מה זה שווה? לא שווה אם אינני יכול להביט לשמיים פעם ביום או פעמיים. מה שווה להיות ראש העיר אם אינך יכול לשיר שיר אוהב היוצא מתוך הלב? לא שווה אם אינני יכול להביט לשמיים פעם ביום או פעמיים. מה שווה להיות פרופסור או צייר מפורסם? קודם חשוב להכיר את עצמי ולהיות אדם. אל תשכח אף פעם שלפני הכל אתה אדם. אדם חשוב שבא לעולם.